הקלטתי את זה פעם עם חבא אלברשטיין, אבל אני רוצה להזמין היום את יפעת טסה. למה אתה צועק, אריק? חזרת פתאום, הנה אתה בבית. תן לי רק דקה לנשום. באת לי כל כך כל כך פתאום. היה לי קשה, אני לא מתלוננת, כי אני יודעת ש גם לך היה ודאי לא קל. אם רק, רק אם נרצה, נהיה פה גם מחר, לא נתנצל. כעת זה לא נראה חשוב, אז תן לי דקה להתרגל אליך שוב. חזרתי פתאום, הנה אני בבית. תני לי רק דקה לנשום. באתי לך כל כך כל כך פתאום. היה לך קשה, את לא מתלוננת, את הרי יודעת ש שגם לי היה ודאי לא קל. אם רק, ורק אם נרצה, נהיה פה גם מחר, לא נתנצל. תראי כעת זה לא חשוב, אז תני לי דקה להתרגל אלייך שוב. חזרת פתאום, הנה אתה בבית. תן לי להביט בך, בין עיניך צצו שני קמטים. דליק את התנור, תראי יהיה בסדר. בואי לא נדבר עוד, יבוא הזמן להסברי. אם רק, רק אם נרצה, נהיה פה גם מחר, לא נתנצל. כעת זה לא נראה חשוב, אז תן לי דקה להתרגל אליך שוב. תן לי דקה להתרגל אלייך שוב. תני לי דקה להתרגל אלייך שוב.